אחי שלי היקר, בוא, תפלת תפילין היום? לא, אין לי זמן, אני ממהר, יש לי 3.5 דקות. מה זה 3.5 דקות? קח 2 דקות, דבר עם הבורא ונשאר לך עוד 1.5 ספייר. אני אדבר איתו כבר למעלה, נשב על נרגילה בטעם גמבה כמו שצריך. מי אתה בכלל? אני אלקנה מלכישוע בן פורת הלוי, או בראשי תיבות אמבפה, ומה שמך בישראל צדיק? ישראל אודי. ומעבר לקו? חאלד. אני הבן של המופתי. תקשיב לי רגע, מופלטה, קח דקה, דבר עם הבורא, יעשה לך טוב בעולם הבא. לא. שמע לאחי שלך. אני מאמין רק במוחמד. די, מוחמד יש שם כמו חול. אין. יש. אין. יש. אין. איך קוראים לאח שלך? מוחמד. יש. כן. אתה רואה כל בן אדם שני אצלכם זה מוחמד, תן לי עוד בן אדם אחד שקוראים לו אלוהים. לא, אני לא אתן לך עכשיו, אין לי זמן, אני חייב בדיוק, ללכת. אלוהים יש רק אחד, בוא תטפול. לא, אין לי זמן, באמת אין לי זמן. טוב, לא השארת לי ברירה, זה מקנה לך גם חד גבה ללא הגבלה בעולם הבא. עד גבה כבר יש לי. אתה יודע מה, רגע, זה נותן לך גם דירה ללא חלונות, ללא צבע, ללא דלתות, כדי שלא תשלם ארנונה. אני גם ככה לא משלם ארנונה. תכלס, גם אני לא. יש לך שם משהו מגזוזים אולי? תן לי לבדוק לך, ג'ינס ונעלי ספורט, יום כיף בסרחנה, דורדורנט אתה לא תאהב, אגזוז, 2 עם מתנימון. תעשה לי 2. 2 אגזוזים כדי שיוכל לעשות שופוני כמו מניאק בזמן שאנשים ישנים, רשמתי לך. יאללה, תטפול. יאללה, בוא אליי. אגזוזים בלדום, אה? תגיד שאמבפה שלח אותך. בלי משחקי. אשריך אחי שלי הצדיק, שכוח עצום. שכיך, תודה רבה, באמת תודה רבה, אבל אני חייב לעוף. יש 72 בטולות שמחכות לי. 72? כן. בלי כפל מבצעים ועד גמר המלאי. מה צריך לעשות? זה לא בעיה, בוא. בוא נראה לך. מה זה? מה צריך לעשות? תחזיק רגע את הדבר הזה. מה זה? אבל כתוב פה 3 שניות. 3 שניות? רוץ, הבא ברוץ! לרוץ לאן? מופלטה! הנה המגזין שרציתי, איזה יופי.